לא קניתם פשטייה? מה שתיתם? יש לי שלוקח. אני אראה לי את הכל בפרמולון. אני אראה לי את הכל בפרמולון. אני אראה לי את הכל בפרמולון. כן, זהו, הם יצאו מוצמד. כן, כן. בלילה הראשון ישנו קומית לאוסלו, הם היו יצאו קצת תמונות, אבל שלנו בחיים שם. לא, זה יצא מתי שנראה. הנוף משתנה. עכשיו המצלם, עכשיו אני לא יכולה להגיד לך איפה. רק ישן, לא היינו, לא היינו בשום עיירה, רק ישנו בעיירה. ברגע שאת יוצאת במרכז, הטבע משתנה. אני מסתכל עליהם. חברים.